הדירה שצמודה אליי ספגה את הפגיעה הישירה, חצי מהבית שלי בעצם התפרק. אתם פיניתם אותנו, ותודה רבה על היוזמה הזו, אבל השארנו את החיים שלנו בתוך קופסת קרטון בבית. איך אני אומרת לילדה בת שבע שכרגע אין לאן ללכת? חייב לסדר, לקפל תחושה של בית. זה המון בתוך כל הכלום הזה. זה המטבח שהוא נעול בעצם. יש פה מטבחים במלון שהם כעיקרון, לפי מה שהוסבר לנו, זה משהו פרטי של מישהו. זה ארון בגדים שלנו לארבעה אנשים פלוס כלבה. אמנם יש לנו מיטות נפרדות, אבל אנחנו ישנים כולנו באותו חדר. להיות פינת קפה ותמרוקים, הכל ביחד. פה אנחנו גם שוטפים כלים. זה קשוח. קשוח. יאללה. אין לי פה פרטיות. אין לי פה מקום לברוח אליו. מישהו תמיד יהיה סביבי, כי אין איפה להתחבא. אין רגע של שקט לבד לחשוב. את יכולה רק בלילה. ממוש, אני פה בספסל, מחכה לך. ביי. היי, מה קורה? בסדר. היינו באור עקיבא, מאור עקיבא נסענו לאילת, מאילת באנו לנתניה. יאללה, בואי. כן יש שמועות שמעריכים. לא אמרו לנו כלום, לא מעדכנים אותנו בכלום. זה לא הוגן להעמיד אותנו בסיטואציה כזאת. מובי. אימא, יש בתיק קריך. לא סיימת? שמרתי לעצמי. למה את צריכה לשמור? מה, אין ארוחת צהריים במלון? כמה זמן לא אכלנו כשהיינו בממד? משש וחצי בבוקר עד אחת בצהריים למחרת. המון זמן. זור, את רוצה להוציא את המחברת? תכף אני אראה לך משהו. ראית הלב השבור? קורע הלב. הילדים, הם עברו משהו, והכנסנו אותם לשגרה. אין לי את התשובות לתת להם, אין לי את התשובות לתת לעצמי. בואי בובי, נעלה לבית. ברגע שיגידו לך, תתפני אז תתפני. מה, אנחנו בובות? אני אמרתי לבת שלי שאנחנו נעלה קומה אחת למעלה לחדר קצת יותר גדול, והיא אמרה לי, אמא, די, נמאס לי לעבור כבר, אני לא רוצה לעבור יותר. יש לי מין תחושה שזה הולך להימשך הרבה זמן, יותר מדי זמן. די, לא מספיק עברנו? זה כאילו עוד סוג של התעללות נפשית כזאת של תחכו ותצפו ונעדכן אתכם מתי יעריכו לכם, או נעדכן אתכם מתי יהיה תשובה. למה? למה?